2 ממבנה חרדל, הלך. 4 ממבנה אגוז, הלך. כמו נבל גדול בעל 1000 מיתרים, שמנגן ומנגן ומנגן. ופעם בפעם פוקע מיתר. וממשיכים לנגן על מיתר אחד פחות, ועוד מיתר אחד פחות. ומיתרים פקעו ולא חזרו. חלקם חזרו וימשיכו לנגן, מפני שאת המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. מוכרחים להמשיך לנגן. תווים כתובים מראש, ולפעמים אין תווים. אין תווים וצריך לנגן בלי תווים, וזה מה שעשינו הפעם. ולמרות שפקעו מיתרים, המנגינה הייתה טובה, והיא נשמעת היטב היטב בכל המקומות, ואנו נמשיך להשמיע אותה.